שלום לכם, יש לי פה תשובות למבחן האימון בעשרת השנייה. אז ענו על השאלות, מה שהיה כתוב לנו. התשובות כתובות בצבע אדום. שימו לב, כל צבע אדום זה התשובה. בכל דף, זה לא רק בדף הזה. המספר הקודם ל-11 הוא 10. זאת התשובה. אתם רואים? 10. המספר הקודם ל-19 הוא 18. אני כאן. המספר העוקב, שימו לב, ל-15 הוא 16, זאת התשובה. המספר העוקב ל-14 הוא 15, זאת התשובה. הלאה, שאלה הבאה, ביקשו מאיתנו לפתור. אז בואו נראה. 18 פחות 13 זה 5, התשובה היא 5. 17 פחות 4 זה 13, התשובה היא 13. 2 ועוד 2 ועוד 2 זה 16. זאת התשובה. 14 ועוד 5 זה 19, זאת התשובה. 19 פחות 16, 3, זאת התשובה. 5 ועוד 5 פחות 10 שווה ל-10, זאת התשובה. תרגיל הבא, כל התשובות, אני מזכירה לכם, הן כתובות באדום. 5 ועוד 11 שווה ל-16, שווה, זאת התשובה. 14 ועוד 5 יותר גדול מ-17, זאת התשובה. 20 פחות 1 יותר גדול מ-18, זאת התשובה. נעבור הלאה. תבדקו את עצמכם אם פתרתם נכון, ואם לא, תחזרו לראות למה לא. התאימו את המספרים החסרים, תראו מה שאני הגעתי, 10 ועוד 1 זה 11, 2 ועוד 9 זה 11, ו-3 ועוד 8 זה 11. זה סוף התשובות למבחן האימון בעשרת השנייה, ותראו אם אכן הגעתם לתשובות האלה.